שעיר המשתלח, לפי שהוא כפרה לכל ישראל, כהן גדול מתוודע עליו על לשון כל ישראל, שנאמר והתוודע עליו את כל עוונות בני ישראל. שעיר המשתלח מכפר על כל עבירות שבתורה, קלות והחמורות, בין שעבר בזדון, בין שעבר בשגגה, בין שהודע לו, בין שלא הודע לו, הכל מתכפר בשעיר המשתלח, והוא שעשה תשובה. אבל אם לא עשה תשובה, אין השעיר מכפר לו אלא על הקלות. ומהן הקלות ומהן החמורות? החמורות הן העבירות שחייבים עליהן מיתות בדין או כרת, שבועת שווא השקר אף על פי שאין בה כרת, הרי מן החמורות. ושאר מצוות, לא תעשה, מצוות עשה, שאין בהן כרת, הרי הן הקלות. היה מיוחדות גדולה בשעיר המשתלח, שהיה עושה הכהן שני גורלות ביום הכיפורים. גורל אחד להשם, גורל אחד עד הזה, שני השעירים. שני השעירים האלה היו תאומים, דומים בכל, במראה, במשקל, בכל. והיה עולה בידו הגורל אחד להשם, בדרך כלל בימין של להשם, ושבשמאל היה עולה לעזאזל. וזה שלהשם מקריבים אותו בית המקדש, וזה שהולך לעזאזל, והתוודע עליו את עוונות בני ישראל. שם את כל העוונות על הראש שלו, ושולח אותו לעזאזל. מה זה הגורל הזה שהיו עושים בבית המקדש? מה העניינו של הגורל הזה? גורל זה דבר שאין לו שכל. מי זוכה? יש איזה היגיון? מי זוכה? מי לא זוכה? פייס, אין בו שכל. ככה הגורל הזה אין בו שכל. למה עושים גורל ביום הכיפורים, אחד להשם ואחד על זה? אלא יש בהנהגה של הקדוש ברוך הוא, הנהגה שהיא גבוהה מאוד מאוד מאוד. לפני המחשבה, שאנחנו, מה שאנחנו תופסים מחשבה, את מחשבה תפיסה בכלל. אבל יש רצון יותר קדום, ששם נאמר, ואהב את יעקב ואת עשיו שנאתי. זה ככה זה. זה הגורל. אומר, ביום הכיפורים באים לפני הקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, באהבתך שאהבת את יעקב, תכפר לנו. כי ביום הזה יכפר עליכם לתאר אתכם מכל חטאותיכם. לא בשביל סיבה, לא בשביל איזה עניין, לא שאהב את יעקב כי עשה איזה פעולה. לא, ואהב את יעקב. זה הרצון שלפני המחשבה. אז זה הגורל, שהוא דבר עמוק, פנימי, בלי מחשבה, הגורל לא הולך לפי מחשבה רגילה, סדרי המחשבות הרגילות. ואז לוקחים כל העוונות על שעיר אחד, על השעיר הזה. שמים אותו על ראשו, שולחים אותו לעזאזל. מי לוקח אותו? זה שעיר הרע. הוא שמח, ש"ס שמח. לפי הזוהר, הזוהר אומר שזה כמו מתנה שהוא מקבל, כן? והוא כל היום מסתכל, אומר, מה עושים היהודים? שולחים לי מתנה? ואז הוא מתעסק. במקום ללכת לקטרג, הוא נהיה סביב המתנה שלו, ולא אכפת לו שיש עליו כל העוונות של כל מה שעשו כל ישראל, הזדונות והשגגות, החמורות והקלות, הקריטות והמיתות בדין, הכל הכל שם על הראש שלו של השעיר הזה, וזה בא וזה שמח עם השעיר הזה. ואחר כך, אחרי שקיבל את המתנה הזאת, אז עוד הולך לפני הקדוש ברוך הוא ומשבח את ישראל. למה עכשיו קיבל מתנה, אז הוא שמח במתנה הזאת. וזה סודות גדולים בדבר הזה. ולכן, מה שהיה בית המקדש קיים, הכפרה שאדם היה יכול להשיג ביום הכיפורים, הייתה בדרגה גבוהה מאוד, והשעיר הזה, מי שעושה תשובה, מכפר על הכל. עבירות קלות, חמורות, כל מה שנעשה, הכל מתכפר. אבל עכשיו, שאין לנו בית המקדש, ואין שעיר המשתלח, אז מה נשאר לנו עכשיו? רק התשובה נשארה. ובתשובה יש ארבעה חלוקי כפרה. ארבעה חלוקי כפרה מונה אותם הרמב״ם בהלכה הבאה, בהלכה ג' כותב הרמב״ם, בעבירות הקלות שאדם עושה עבירה, מה זה עבירות הקלות? אני אחלק את זה ארבעה חלוקות, ארבעה דרגות. דרגה הנמוכה ביותר, עבירה, מצוות עשה. אם אדם ביטל מצוות עשה שאין בה כרת, יש לנו בסך הכל בתורה שתי מצוות עשה שיש בהן כרת, והן ברית מילה, וקורבן פסח. היום קורבן פסח אין לנו, ברית מילה ברוך השם כולם מקיימים. אז מצוות עשה שאין בה כרת זה רק יכול להיות, למשל אדם שכח, לא קרא קריאת שמע. מצוות עשה. יום אחד בר מינן לא הניח תפילין. יום אחד לא, הוא ביטל ציצית, לבש בגד שיש בו ארבע כפות בלי ציצית. ביטל עשה. לא לקח לולב ביום הראשון בסוכות. לא ישב בסוכה ביום הראשון. לא אכל מצה בליל פסח. כל מצוות עשה שבתורה, הוא ביטל אחת ממצוות עשה. בין אם זה היה בזדון, בין אם זה היה בשגגה. על זה, אם עשה תשובה, מתחרט בלב שלם, כמו שהרמב״ם מגדיר מהי התשובה. הרמב״ם מגדיר את התשובה בהלכות הראשונות. בהלכה א', כותב הרמב״ם, התשובה זה החרטה והווידוי והקבלה לעתיד.
שהוא מתחרט על זה שביטל את המצווה, ומתוודע על זה לפני השם יתברך, כך וכך עשיתי, ומקבל העתיד שלא יוותר עוד הפעם את המצווה הזאת. תשובה שלמה, והקבלה שלו היא קבלה כנה, קבלה אמיתית, כמו שכתב הרמב"ם בהמשך, עד שיעיד עליו יודע תעלומות, שהוא לא יחזור לכסלה, הוא יעשה נכון עכשיו. אז, כשעשה תשובה כזאת, על המקום מוחלים לו. אפילו לא ביום כיפור, אפילו באמצע השנה. הפסיד שלא באיזה תפילה או איזה מצווה, על המקום עשה תשובה מכל הלב, לא זז משם עד שמוחלים לו. ועל זה נאמר, שובו בנים שאוהבים, הרפא משובותיכם. איך ששווים, הרפא. מיד הקדוש ברוך הוא, הרפא משובותיכם, על המקום מוחל לו. זו הדרגה הנמוכה ביותר. אחר כך דרגה חמורה יותר מזו, אלה הם מצוות לא תעשה שבתורה. לא תעשה יותר חמור מעשה. אדם טעה, אכל בשר לא כשר, אכל בשר חזיר, או אכל בשר לא חלק. לדעת מרן, מי שאוכל בשר לא חלק, זה נקרא שהוא אכל טריפות. מי שמאכיל ככה לישראל, נקרא שמאכיל נבלות וטריפות לישראל. ככה פסק מרן ביורי דעה. אז הוא לא שמע למרן. אכל בשר לא חלק, וזה נקרא שהאכל לא כשר. אכל מאכלות אסורות, או כל לא תעשה שבתורה, שהוא אין בו עונש כרת או מיתת בדין, אלא מלכויות. אפילו אכל חזיר, כבר מנהן זה חזיר, זה לא תעשה שיש בו מלכות. אין על זה כרת, אין על זה מיתת בדין, יש על זה מלכות. על מה לא תעשה האלה שיחיו עליהם הוא מלכות, אז תשובת עולה ויום הכיפורים יכפר. על זה נאמר כי ביום הזה יכפר עליכם לתאר אתכם מכל חטאותיכם לפני השם יתהו. עשה תשובה וחיכה, בתשובתו היה עד יום הכיפורים שבא, ועדיין הוא בתשובתו ביום הכיפורים מתחזק בתשובה, אז הקדוש ברוך הוא מוחל. ביום הכיפורים נמחל העוון, לא נמחל מיד, על העשה נמחל על המקום, הרפא משובותיכם. בלא תעשה, התשובה מתקבלת רק ביום הכיפורים, שם הכוח של יום הכיפורים מועיל שתהיה לו כפרה שלמה. עבירות יותר חמורות מאלה זה לא תעשה שיש בהם מיתת בדין או קרטות. אכל חלב למשל, חייב קרט. אכל דם, שתה דם שהנפש תלויה בו, בשעה שיוצא בשעת השחיטה, אז חייב קרט. או למשל, בעל אחת מן העריות שבתורה, בעל הנידה, חייב קרט. זה דבר שהרבה צעירים אולי לא יודעים אותו, חושבים שזה רק אחרי חתונה, האיסור הזה. זה לא נכון. האיסור של נידה בתורה זה בין פנויה, בין נשואה, אין הבדל. הבעל הנידה חייב כרת, זה מהעבירות החמורות שבתורה. אז עשה שגה בדבר הזה, היה שוגג, או היה מזיד, אז צריך לעשות תשובה, עשית תשובה. הוא מקבל את תשובתו, אבל זה לא הולך מיד. תשובה ויום הכיפורים תולין, ואיסורים מחפרים. אז זה נאמר, פקדתי בשבט פשעם ובנגעים עוונם. זה לא מיד מתכפר. צריך שיבוא שבט. שבט זה המטה, המקד שחובל. זה השבט, שבט הייסורים. הוא עשה תשובה שלמה, חזר בתשובה, התחרט על מה שעשה, התוודע על זה לפני השם יתברך, קיבל על עצמו שלא עשה יותר, תשובה מלאה. עדיין לא מתקבלת לגמרי. הגיע יום הכיפורים, ביום הכיפורים הוא חוזר בתשובה בכל הכוח. עדיין לא מתקבלת לגמרי, עד שיבוא עליו גם איסורים. לעולם, כך כותב הרמב"ם, לעולם אינם מתכפר העוון הזה, עד שיבוא עליו איסורים, איסורים מכפרים. לכן כשבאים לאדם איסורים, צריך להגיד איסורים מכפרים. יגיד כפרת עוונות, שלא יבעט באיסורים, לא יגיד למה בא לו איסורים. לפעמים יש בעלי תשובה, שאיך שחזר בתשובה, עכשיו מתחילים כל הצרות לבוא. לפני כן הוא היה בסדר. חזר בתשובה, מפסיד בעסקים, צרות בבית, בעיות מכאן, בעיות משם. איך זה יכול להיות? אלא, לפני שהוא חזר בתשובה, עוד לא הגיע לדרגה כזאת שצריך להביא עליו איסורים לכפר, הוא עוד לא חזר בתשובה, מה יכפרו לו? הוא עכשיו עומד, קולר תלוי בצווארו. אחרי שחזר בתשובה, ליום הכיפורים, תשובת עולה, יום הכיפורים תולה, עכשיו צריך להביא עליו מכבסה. האיסורים האלה זה למרק, לכפר. חטאני באזוב את הר תכבסני ומשל לגלבין. האיסורים האלה הם מכבסים את העוון, וזה הכיבוס לפעמים הוא כיבוס קשה לפי קושי העוון. אז לכן הוא לא מבין, עכשיו שהאיסורים באו, האיסורים האלה עכשיו שיש בהם כוח לכפר. לפני שחזר בתשובה, האיסורים לא היו מכפרים לו. מה הביאו עליו איסורים? להפך, עכשיו הוא נידון חס ושלום,
ומי יודע אם לא יהיה בבחינת אל הרשעים שכתוב משלם בשומעיו את פניו לעבידו. משלם לו השכר בעולם הזה כדי להעבידו לעולם הבא, שם הוא יהיה לידון, מי יודע איזה דינים קשים. אבל עכשיו שהוא חזר בתשובה, אז לא מגיע לו ללכת לגיהנם, מגיע ללכת לגן עדן. אבל מה הם העוונות שלו? צריך לכפר לו עליהם. אז באים עליו האיסורים האלה. זה עבירות חמורות. מה העבירות האלה? עבירות שיש עליהם חיוב כרת, זה כל העריות שבתורה, עוון של אשת איש, עוון של נידה, אלה כל הנחשבים חייבי כרתות, אכל חלב, אכל דם, כל זה עבירות של כרת, אז, או מיתות בדין, מיתות בדין. אלה העבירות שיש עליהם עונשים החמורים, אז צריך שלושה דברים שיבואו לו לאדם. תשובה, יום הכיפורים, ואחרי כן גם כן איסורים, כדי לחבר. בכלל זה גם כן שבועה. אף הפי שהשבועה אין עליה כרת בתורה, זה לא תעשה. לא תישא את שם השם אלוקיך לשווא. בכל זאת, השבועה היא מהעבירות החמורות שבתורה, שלא מתכפר לאדם, אם נשבע שבועת שקר, לא מתכפר לו לאדם, אלא עד שיעשה תשובה שלמה, ויהיה גם יום הכיפורים וגם איסורים. בכל זה, עבירה שאין בה חילול השם. אבל עבירה שיש בה חילול השם, הוא עשה אותה ברבים, ואת חלל שמו של השם וברך בגלל זה, אז על העבירה הזאת לא די באיסורים גם כן, אלא תשובה ויום הכיפורים ואיסורים תולים, ויום המיטה מכפר. על זה נאמר, הקדוש ברוך הוא אומר, מכופר העוון הזה לכם עד תמותו. שם זה עוון חילול השם, הוא חמור מאוד, שלא מתכפר לאדם אלא עד שעת המיטה. יש מביאים שכל האיסורים האלה שכתוב כאן, זה דווקא כשאדם עשה תשובה מיראה. כשעשה תשובה מיראה, אזי, מה יש בתשובה מיראה? כתוב שהזדונות נהפכים בשגגות. אז לכן, עדיין לא עברו לגמרי העבירות שלו. סך הכל ירדו דרגה. את הזדונות לא היה אפשר לחבס באיסורים. אבל את השגגות אפשר לחבס באיסורים, אז הפקתי בשבת בשעה מגיעים עבונה, מחבסים אותו באיסורים, ועל זה מתכפר לו. אבל השב מאהבה, זה דרגת תשובה בדרגה גבוהה מאוד, אז הזדונות נהפכים בזכויות. לא די שלא צריך עכשיו לחבס אותו, אלא עכשיו מגיע לו שכר כפול. קודם היה לו איזה עבירות שמינות כאלה, עבירות חמורות. עכשיו, ככל שהעבירה הייתה יותר חמורה, ככה במשקל ההפוך, כשהיא הופכת למצווה, היא הופכת להיות למצווה גדולה וחשובה. אז אם כן, זה השב מהבא, לא צריך להביא עליו איסורים, שמה תביא לו איסורים? כבר הכל זכויות אצלו. אז אין פה את הבחינה הזאת של תשובה תולה ויום הכיפורים תולה ואיסורים מחברים, אלא תשובה ויום הכיפורים מחברים. אז זה גם כן נאמר, כי ביום הזה לכפר עליכם ותאר אתכם, זה השב מאהבה. אהבה מאהבת השם יתברך. לא מפני שהוא ירא מהעונש, אלא הוא מבין, מתבונן בדבר, וראה כמה הקדוש ברוך הוא טוב ומטיב, וכמה הקדוש ברוך הוא אהב רחום וחנון, וכמה הקדוש ברוך הוא גודל חסדיו ורחמיו על האדם, ונכנסה בו אהבת השם, ולא רוצה לעבור על רצונו. שמצטער על זה שעשה דבר נגד רצון הבורא. כל כך יש לו צער מהדבר הזה, ששב בתשובה מכל הלב לעשות רצון אבינו שבשמיים. מאהבת השם יתברך. לא מיראת העונש, לא מיראת האדם, ולא לא שום מיראה, אלא רק מאהבת הקדוש ברוך הוא. תשובה כזאת הופכת לו כל הזדונות שלו לזכויות. ואז פטור מייסורים. אז ביום הזה יכפר עליכם ויתאר אתכם. יהי רצון שנזכה כולנו לעשות תשובה מאהבה, ותקבל תשובתנו ברצון, נזכה לכתיבה וחתימה טובה, נזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן ואמן. אמן.